האם אסור לדבר דברים בטלים בבית המדרש? מה הגדר של דברים בטלים? דברים בטלים זה שטויות. בכלל, בחיים לא צריך לדבר דברים בטלים. גם לא בבית המדרש. לא צריך לומר שטויות. ודיברת בם ולא דברים בטלים. אבל דברי חול אפשר בבית המדרש. בבית הכנסת לא. מה זה דברי חול? חול? אולי אתה יודע מתי יש אוטובוס וכו' וכו'. איפה אפשר, איך מתקנים, איזה נעליים. זה אסור בבית הכנסת, מותר בבית המדרש, אבל בשביל קדושת בית המדרש היא גדולה מקדושת בית כנסת, אבל מי שלומד כל היום בבית המדרש, בית המדרש נחשב ביתו. אם זה ביתו, מותר לדבר. דברי חול. דברים בטלים תמיד אסור, אבל אנשים מדברים, אבל לא בבית המדרש. האם צריך להעיר, זה, יש שאלה אם מותר לאכול בבית הכנסת. סוגיות מסובכות. האם בתי כנסת בנויים על תנאי, לא בנויים על תנאי, בתי כנסת שבבבל, בתי כנסת שבארץ ישראל. משעתתך, כן, איפה לעשות סעודת ברית מילה, לא יודע. אז יש סומכים בדוחק על השיטה שגם בתי כנסת שבארץ ישראל בנויים על תנאי, אבל על תנאי לאכול, אבל עדיין לא על תנאי לא לדבר שטויות. וזה קשה מאוד לעמוד בזה. האם צריך להעיר על כך לחבר? לנו אמרו אתה אם זה פרטי, לא פרטי, אפשר למכור אותו, ועם הכסף לבנות בית מדרש אחר וכו'.
בחור שרצה להתאבד קפץ דרך החלון ולא מת, והוא בחדר טיפול נמרץ והרופאים יכולים להציל אותו בתנאי שיקטעו לו את הרגליים. הוא אומר, אני לא רוצה שיקטעו לי את הרגליים, אני רוצה למות. מה דינו? כמובן, להתאבד זה איסור חמור, אסור להתאבד, זה דומה לרצח. הוא לא רק רוצח את עצמו, הוא גם רוצח את כל המשפחה. הם מרוסקים מזה. אלא צריך למצוא נתיבים להחזיק מעמד. עכשיו, בשאלה הזאת, כידוע, אסור לגרום, איך קוראים לזה, מיתה מתוך רחמים, את הנזיה. אלן אומר, אני סובל, סובל נפשית, סובל גופנית, רוצה למות, תהרגו אותי. בוודאי אסור. אבל להימנע מטיפול של הצלה, מותר. עבודה זרה יהוד זין, לא זוכר. רבי חנה מנטרדיון, הניחו ספרי תורה עליו והכינו ספוגים עם מים עליו ושרפו אותו. אמר השוטר הרומאי, אם אני אמור על התלמידים, הרב יסיר את הספוגים. הוא אמר לו, אם הקדוש ברוך רוצה שהוא ייקח ממני את החיים, אני לא. אמר הקוסטינר, שוטר, חייל, רומאי, אם אני מסיר את הספוגים, יש לי עולם הבא? כן, מסיר את הספוגים ומת. מכאן הוכחה שמותר להסיר את הספוגים. מה שהוא לא הסיר, זה חומרה. כי אם זה היה אסור, וזה רצח, הוא גם לא יכול לומר לגוי לעשות את זה. אם כן, מותר להסיר דבר שמפריע למות. וכן נפסק בשולחן ערוך, יורד אשי, למתת, הלכות, ביקור חולים. שאם יש דבר שמפריע למות, כגון נפח, שמקיש, מקיש, עושה רע, שאי אפשר ככה לרדם ולמות, אפשר לומר לו, תפסיק. הרי אני לא עושה פעולה. אני מסיר מונע וכו'. יש שם עוד דוגמאות. ולכן, מותר להסיר דבר שמפריע לבן אדם למות. אבל פה זה פחות מזה. פה אני לא מסיר דבר. פה אני נמנע מלעשות דבר פולשני, לא מדבר לתת לו חמצן או דברים פשוטים, שגם זה שאלה הלכתית. פה אני לא חייב, אם הוא לא רוצה, לא חייב לעשות פרוצדורה פולשנית שלמה כדי להציל את חייו. איזה סיפור עצוב, כן? לא שואלים אותו, הוא אומר בלי ששואלים אותו. אין מצווה להציל יהודי, לא משנה כאילו... שאלה כבדה. יכול להיות... א', יש אמנם חייבים להציל יהודי גם אם הוא מסרב. לפי החוק לא, זה הסכמה. אדם לא רוצה לרדת לרופא. אני לא יכול להכריח אותו על פי חוק. ילדים, תחת, אני יודע, גיל, בגרות, אתה חייב. אתה לא חייב בשבילם. יקבלו אותי. אדם על פי חוק. על פי הלכה, מי שלא רוצה
לגבי טיפול רפואי, מכריחים אותו. לא שואלים אותו שאלות. אבל פה יש לו ייסורים. מה, חיים? זה חיים, הם לא חיים. ולכן, מותר לו להחליט, ומותר לנו להחליט בשבילו. מי זה היה שאלתי? כבר לא זוכר את השאלה. אבא שלו זקן, ויש לו ברגל קריש דם שיכול לעלות ללב. יכול לעלות. האם לחתוך לו את הרגל? אמרתי, עזוב אותו. מה הוא יעשה בחיים בלי רגל? אדם זקן. ניקח את הסיפור. מתי אני תוך? עוד שבוע. אמרתי, עזבו אותו. למעשה, אחרי יומיים מת. אז מה שאמרתי היה מותר. זה תלוי במקרים. הייתה אישה משותקת על כיסא. וגם על האירוע. אמרתי, חייבים להציל. אישה טובה, משותקת על כיסא, אז מה? הפרופסור נורא כעס. למה להציל? משותקת על כיסא. אבל הרופאים של המחלקה שלה, הצדקת, אחר כך לא מייאמר את זה בכל רב. אחר כך היה כנס רופאים על שאלות מעניינות. רופאת משפחה, יישוב, רב אמר. הרופאים אמרו, צדקת. אחוז. אנחנו נכתוב מכתב נזיפה לפרופסור. אמר הפרופסור לא ראיתי, מכירים את זה. אבל אדם לא חייב לקבל טיפול רפואי אם הוא סובל מאוד. זה יקצר את חייו. איי, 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 איזה שאלות. כן. אבל אם לא, לא, הוא ניסה להתאבד. אבל גם עם קטיעת הרגליים, זה לא בגלל שהוא ניסה להתאבד. זה למחלה. כמו מה שאמרתי קודם. קריש דם. עלול לעלות ללב. סותם את הלב מתים. זה לא קשור. אתה רוצה לומר, זה אנחנו בדק ידי עברי הרע. זה לא קשור. איי, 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 איי. האם בלימוד נכון ללמוד לסירוגין? או נושא אחד ולעבור הלאה, למשל האם ללמוד כוזרי ואורות התשובה ביחד או בזמנים שונים. אין אדם לומד תורה, אלא למקום שליבו חפץ. אדם הוא לומד טוב ברצף, אדם הוא לומד טוב כשהוא לומד כמה דברים בבת אחת, זה מאוורר אותו. ודאי, האידאל הוא להתמיד. מתחילים, גומרים, עושים חזרות, יודעים, דבר אחר, דבר אחר, דבר אחר. ולא להתפזר לכל הכיוונים. גם ככה מתפזרים, כי צריך ללמוד כל יום מלבד גמרא. גם אמונה, גם מוסר, גם הלכה, גם שני מקרא ואחד תרגום.
גם תנ"ך. אבל חייבים. אבל האידאל הוא להתמיד ולא להתפזר. אבל מי שלא מצליח, שיתפזר. במיוחד שהרבה יש להם ADD, attention disorder disease, הפרעת ריכוז וקשב. הוא לא מצליח להתרכז. אז מה יהיה? הוא לומד משהו, הריכוז נופל, לך תשתות מים, הריכוז נופל, נופל, ספר אחר. ריכוז נופל, תחזור לזה. הרי אפשר גם לקחת תרופה, ריטלין. יש גם ADHD, היפראקטיבי. בקיצור, הכי טוב זה הרצף, בלי הפסקות, בלי שינויים. אבל מה שליבו של אדם חפץ, איך שהוא לומד, הכי טוב. אין אדם מה שחפץ, זה כלל גדול, זה כלל ראשון. גם אם הוא לא מבין. אומרת הגמרא, לעולם ילמד אדם אפילו אם הוא לא מבין. לעולם ילמד אדם אפילו הוא שוכח. אבל כמובן, האידאל זה להבין, והאידאל זה לא לשכוח. וככה צריך לבנות את המערכת. אבל אדם הזה אומר, או שאני לומד ושוכח, או שאני לומד בכלל. תלמד. יש שיטה שלמה. ללמוד ולשכוח. זה נקרא דף יומי. איך אדם יכול לזכור את זה? אז זה לא שווה. זה שווה הרבה. אחר כך אנחנו עושים, מה זה נקרא אצל הספרדים? עושים זוהר. בחנוכת הבית למשל. אף אחד לא מבין כלום. רגע. ואם לא ילמדו זוהר, ילמדו, יקחו זוהר, ויעשו באותו הזמן, יפטפטו שטויות. אבל שיקחו זוהר, אבל מי שלא מבינים. אבל אידאל זה לעשות חסרות, ולהבין. ומה שאין ליבו חפץ, הוא צריך לדבר עם הלב. תשמע לב. אתה צריך שליבך יהיה חפץ. להסביר ללב. ולבנות אסטרטגיה עם הלב, כדי שהלב יהיה חפץ. כן? אבל יש הבדל בין תורה שבכתב וזוהר לתורה של הפה וגמרא. שאם אדם לא מבין, אז נחשב שבתורה של הפה וזוהר, תורה שבכתב וזוהר, אז נחשב שהוא למד, אבל בתורה שבהפה זה... מה נחשב? זה פחות, תראה, זה לא נחשב לימוד מעולה. אבל גם אם הוא לא מבין את הזוהר, הנשמה שלו מבינה. גם בתורה שבעל פה. זוהר זה תורה שבעל פה. וכשהוא עולה למרומים, כל מה שהוא למד ושכח, או למד ולא הבין, נותנים לו. אבל אל תתחילו עכשיו ללמוד כל היום זוהר בעל פה. טוב. מה הוא הלבוש? סנדלים ללא גרביים. האם ראוי ללבוש חולסה קצרה חלקה? איזה חולסה קצרה חלקה? מה? חולסה קצרה חלקה זה בלי שרוולים? רק לבן. רק? חלקה. חולסה קצרה. טוב, הקיצור. הבגדים הם לא דברים חשובים. כתוב שתלמידי החכמים שבבבל היו מצוינים בגדים רבניים כדי שיזהו אותם. תלמידי החכמים בארץ ישראל לא כולם מכירים אותם. הרמב״ם אומר,
בגדים בינוניים נעים. לא, לא לוקסוס, אבל לא סמרטוטים. עכשיו ידוע, אופנת סמרטוטים. מכנסיים קרועים בכוונה, מכנסיים עם אקונומיקה בכוונה, חולציים וזה, ירדו מן הפסים. צריך בגנים הגונים. ועכשיו, כל ההתפסים וכל הגלופות, בסדר, נו, כיתה א', לא יודע, בשביל מה כל ההתפסים והגלופות? כדי שיראו או לא? אם זה לא כדי שיראו, אז בשביל מה זה? אם כדי שיראו, אדם לא צריך למסוך צומת הלב. לא צריך ללבוש בגדים שמוסכים צומת הלב. אפילו אם הם טובים מאוד. אתה תתחיל ללכת עכשיו עם ג'לביה, אשכנזים לא יודעים מה זה, ישאלו חבר ספרדי. אבל בלי שזה מאוד צנוע, מאוד טוב. אבל אף אחד הולך עם ג'לביה, אז מה אתה הולך? מוזר, או נשים שהולכות עם רעלה, זה יותר צנוע, אין ספק. כתוב משנה שבת, שנשים צנועות הלכו רעולות פנים ומגלות רק עין אחת, ואותה עין היו מורחים צבע, מורחות צבע. אבל היום מי שתלך ככה, כולם, זה הדרבה מושך עין. לא צריך למשוך עין. לא מדבר על מי שמתפלל, אסור להתפלל מול משהו, תמונה, ציור, כיתוב, אדם במקום להתפלל הוא קורא מה שכתוב. הקיצור, אין בזה עניין ללכת עם חולצה, עם הדפסים או גלופות, השבט שלנו הוא הכי, הכי טוב בעולם, ארץ ישראל זה שלנו ולא של הערבים, ערבים. שילכו לזזל, שלא ילכו, שנשארו לזזל. בסדר, בסדר. זה שאלה אחרת. אמרנו, לא למשור בגדים שמושכים צומת הלב. בגדים, שקיטים. זה לא קשור לתלמיד ישיבה. זה כל אחד. בגדים רגילים. האם ראוי לנעול נעלה? מה ששאלת, שרבול קצר. ראוי, שרבול ארוך. לא חייבים, אבל ראוי. קל וחומר בתפילה. לא חייבים להחמיר כמו בבית שאול, שהיו הולכים עם שרבולים ככה. שרבולים עד שמחצה את האגודל. לא ראו שם, לא עקב ולא גודל. ככה הלכו. כשדוד רקד, זה עלה לו ככה, וחטף נזיפה ממיכל. נגלית כאחד הריקים. ילדים קטנים, הרבה פעמים הולכים עם דובון, שמגיע אפילו לפה, כדי שיהיה טוב גם לשנה הבאה. רק לא יודעים שאחרי חודשיים הוא יאבד אותו. אבל ראוי, שרבו לרוב. שרבול ארוך, מכנסיים ארוכים, פה לא פתח גדול, מחלוקת. חסידים ומסנגדים. מסנגדים, כפתור עליון פתוח, חסידים, כפתור עליון סגור. הנה, כפתור עליון סגור. כמה שאפשר, לא יגלה גופו. אותו דבר, סנדלים ללא גרביים. צריך גרביים. מישהו אמר לי שאי אפשר להיכנס לכנסת עם סנדלים בלי גרביים. היה חבר כנסת שלנו, קיבוצניק. איך קוראו לו? אריאל. אורי אריאל. חסמו אותו. קיבוצניק הולך עם סנדלים בלי גרביים. אחרת לאו שמי קיבוצניק. חסמו אותו משהו. צריך סניבות, צריך גרביים. אגב, לפני התפילה רוחץ פניו, ידיו ורגליו. פניו, ידיו, כולם יודעים. פניו, לא. אנחנו לא עובדים במכרה.
הפנים נקיות, פנים נקיות. אבל הרגליים, בוודאי שהם מתלכלכים. אז מי שהולך בלי גרביים, צריך לחוץ רגליים. מישהו אמר לי, יש ישיבות תיכוניות. שחרית לא, כי התרחץ מקלחת. מנחה, כן. לחוץ רגליים. כי זה מתלכלך רגליים. אל תתחילו עכשיו לחוץ רגליים בקיור. בגלל זה פוגע באחרים. נעשה ג'ינס, אין בעיה, אבל יש ג'ינס ויש ג'ינס. ג'ינס צמוד זה לא טוב, כי בגד צמוד לא נחשב כיסוי, כי זה צמוד. אחרי תגיד גם האור נחשב כיסוי. לא, כי הוא צמוד. לא חולצה צמודה, לא מכנסיים צמודים. אף על פי שהחרדים הולכים לכנסיים צמודים, הנוער. אבל הרבנים החרדים כותבים על זה כל הזמן, והם על סף התאבדות. לא, לא התאבדות, על סף. על סף, התעלפות, התעלפות. צריך בגדים, לא, לא צמודים. גם נשים, גם גברים. הנה, תראים, עושה. בגדים לא צמודים. על מה דיברנו? אבל אפשר, ג'ינס, לא יודע, זה לא... אולי זה לא ישיב, אני לא רואה בעיה בג'ינס. אבל לא, לא צמודים. ג'ינס נורמלי, מה, לא יודע. מה הבעיה? אם אף אחד לא הולך, זה מושך עין, אבל הרבה הולכים. אולי עדיף רגיל, זה טוב. עד כאן פרשת הבגדים, חולצה קצרה חלקה. שכחתי מה זה קוזר אחד אחד. צבע אחיד, בלי דפסים. צבע אחיד. כן, כן. אפשר גם, לא לגמרי, הנה הוא, יש לו חולצה משובצת. כן, לא, זה אתה. אנחנו מאחלים לך הצלחה בישיבה אחרת. זה לא בעיה, היא לא חלקה, אבל היא רגיל, כן. הוא הולך להיות רב שם. גם לחולצה חלקה, והולך להיות רב. מה זה שווה שלמדת ש"ס פוסקים ראשונים האחרונים, ויש לו חולצה כזאת? לא, אבל בקיבוץ זה בסדר. רמת מגשימים, קיבוץ. מה? מושב. מושב זה בסדר. כשהייתי בקיבוץ, הייתי לבוש רגיל כמו קיבוצניק. הילדים אמרו, הוא לא רב. הוא לא רב, הוא לא נראה כזה. טוב, הקיצור, בגדים פשוטים, נקיים, לא דבוקים, לא מושרים עין. כיסוי, שלושת התנאים. כיסוי, הרמב״ם אומר, לא יגלה טפח מגופו. כיסוי, לא צמוד ולא מושך עין. אותו דבר בגדי נשים. לא, לא. לא דבוק ולא מושך עין. שרשראות זהב תלויות בכתפיים וכל זה מושך עין. איפה כתוב לא למשוך עין? טוב, נשים זה ברור. וגברים? ספר אורחות צדיקים. שער ראשון, שער הגאווה. זה נקרא גאווה. תראו, איך אני יפה. תראו את החולצה שלי. חולצה מארץ החולצות. וחלוצים נעלה עם חולצות. זה גאווה הדבר הזה. רוצה למשוך עין, ויראו איזה חולצה. איזה נסיים. קסקט. זה גאווה. אז יש גאוות הלבוש, יש גאוות הדיבור, הפוסקים בעלי, יש כל מיני סוגי גאווה. יש גאווה. טוב, עד כאן, את השם.